שלום לכם וברוכים הבאים לעוד תוכנית של הספינרים כאן בערוץ כנסת. והשבוע חוזרים לתשדירי התעמולה המיתולוגיים בטלוויזיה, שפעם היו האטרקציה המרכזית של הבחירות, והיום לא מעניינים אף אחד. אז למה לא מבטלים אותם? תרף נסביר, רמז מפתיע, אין כאן שיקולים ענייניים. וגם פאנל לועצי התקשורת שלנו משני קצוות הקשת הפוליטית, יהדות התורה ומרץ. מיד נדון בכל הסערות התקשורתיות האחרונות, מה יקרה למפלגה שהיושב ראש שלה תומך בחקירת ישראל בגין ביצוע פשעי מלחמה? והאם סרטון שמראה טקסי בר מצווה לכלבים מסייע או פוגע בקמפיין? אז בואו ננסה להבין יחד את מה שקורה מאחורי הקלעים. הספינרים, אנחנו מתחילים. פעם זאת הייתה ההצגה הכי טובה בעיר. שלום, ערב טוב, אני גברי. שבוע טוב, אני פולי. שנה טובה, אני הייתי ליכוד, אשכרה ליכוד, אבל מה, טעיתי. טועים. מה לעשות, הבן אדם לפעמים טועה. וגם ספי ריבלין, זוכרים? ערב טוב, אני כאן. ישבתי אתמול בבית וראיתי. מה אומר לכם? במערך אין קול חדש. ראיתי אתמול שתי שלישיות. אחת גשש והשנייה חיוורת. אני מעדיף את השלישייה הראשונה. חברים שלי, אשכרה. חברים שלו. הזמנים משתנים ותעמולת הבחירות כבר עברה כמה גלגולים. את ההצהרות בכיכרות מחליפים הפוסטים והציוצים ברשתות, את שלטי החוצות, הסרטונים הוויראליים. ורק דבר אחד לא משתנה, תעמולת הבחירות בטלוויזיה וברדיו. מאות שעות פריים טיים של זמן מסך בטלוויזיה וזמן אוויר בתחנות הרדיו מופקעות לטובת המפלגות בשבועיים האחרונים של כל מערכת בחירות. בטח לא ידעתם, והאמת שגם אין סיבה שתדעו, אבל היום, ממש היום, מתחילים שידורי התעמולה בטלוויזיה וברדיו. הרבה דברים קרו כאן בעשורים האחרונים, אבל חוק תעמולת הבחירות הארכאי והדרקוני משהו מ-1959 עודנו כאן. היו מערכות בחירות שתעמולת המפלגות הייתה מגה אירוע תקשורתי ופוליטי. המפלגות היו מזמינות אולמות ומכנסות את העיתונאים לצפות בתשדירים יחד עם בחירי הפוליטיקאים. ומבקרי הטלוויזיה היו בכלל חוגגים על ליל תשדירי תעמולה דרמטי ומטלטל. זוכרים את פרס יחלק את ירושלים של נתניהו בשנת 1996, או את קמפיין החייל מספר אחת של אהוד ברק בשנת 1999? מי התחייב להילחם בטרור ובאותו הזמן שחרר רוצחי ישראלים? מי יכול להילחם בטרור אבל לא רוצה? ומי מנותק מהמציאות וסומך עליו? פרס יחלק את ירושלים. למי שהיה מהלוחמים והמפקדים הנועזים של סיירת מטכ"ל, יש את האומץ לומר לא לכל אדם או תוכנית שינסו לסכן את ביטחונה של ישראל. אהוד ברק, איש משפחה, פטריוט, חייל מספר אחת, לוחם למען שינוי בישראל. חתיכת נוסטלגיה, וכך הפכה ההצגה הכי טובה בעיר לערב דל רייטינג, משעמם, לא רלוונטי. תעמולת הבחירות כבר עברה מזמן מהמרקע המסורתי לרשתות החברתיות ובקצב מסחרר. אז למה בעצם להמשיך? למה להפקיע זמן שידור ציבורי יקר כל כך על תשדירים משעממים? שלא לדבר על מפלגות קטנות שלא מתקרבות אפילו לאחוז החסימה, שלרגע נדמה שהסיבה היחידה שלהן להתמודד לכנסת היא כדי לקבל תעמולת בחירות בטלוויזיה חינם אין כסף. נוער, כולם משקרים לכם. כל הנאבקים לשלטון מכל המפלגות הם כנופיות חתרנים, שעפתנים, קרייריסטים על חשבון העם והקהילות. טוב, זה היה נכון בשנות ה-70, ה-80 וה-90, אבל זה בוודאי לא נכון היום. בנובמבר 2017 הוקמה ועדה ציבורית לבחינת חוק הבחירות דרכי תעמולה, בראשות נשיאת בית המשפט העליון לשעבר דורית בייניש. הוועדה המליצה לבטל את תשדירי התעמולה ברדיו ובטלוויזיה ולהקצות לכל רשימת מועמדים 4 דקות להציג את המצב והמסרים שלה בחלוקה שווה. פעם אחת שבועה לפני הבחירות ופעם שנייה שבוע לפני הבחירות. Fair enough. וכאן הגענו לפרדוקס הצפוי. מי התנגד לשינוי? הפוליטיקאים כמובן. כמו שהחתול יכול לשמור על השמנת, גם הפוליטיקאים שלנו לא יוותרו על פרסומות ותעמולה חינם על חשבון הציבור, גם אם השמנת היא לא משהו.
גם זכייני הערוצים המסחרים התקוממו, ובמידה רבה של צדק. בפעם הרביעית, בתוך שנתיים, הם נאלצים לוותר על ממוצע של 9 שעות שידור בזמן C, לטובת תעמולת בחירות דלת רייטינג. באוגוסט 2019 פנו הזכייניות ליושב ראש ועדת הבחירות המרכזית דאז, השופט חנן מלצר, בבקשה לשנות את זמן תעמולת הבחירות לקראת הבחירות לכנסת ה-22. הטענות מערכת בחירות שנייה ברציפות, ולהזכירכם, אנחנו כבר ברביעית, והערוצים סופגים הפסדי ענק כתוצאה מהפקעת זמן מסך בשעות צפיית השיא. השופט מלצר דחה את העתירה ותעמולת הבחירות המשיכה. הפוליטיקאים מבטיחים לפני הבחירות הרבה רפורמות ושינויים. אז רגע לפני שהתשדירים עולים לאוויר, זה הזמן לקדם עוד רפורמה אחת קטנה לטובת כולם. הפסיקו את שידורי התעמולה, או לכל הפחות, עדכנו אותם לרוח התקופה. שלום, אנחנו עם פאנל היועצים שלנו, שלום לנתן דובלין, דובר מרת, שלום גם לישראל מאיר, גם הדובר של חבר הכנסת אליהו ברוכי, וגם מנהל הדיגיטל בצוות הקמפיין של יהדות התורה. שלום, ישניכם שהצטרפתם אלינו. בואו נתחיל איתך, נתן, ככה, התייחסות שלך באמת לנושא הזה היום, מתחילים התשדירים, מיותר או שעדיין יש הצדקה? תראה, אני סבור שמאז שנכנסו הרשתות החברתיות לחיים שלנו, התשדירי התעמולה התייתרו. אנחנו רואים כבר את כל אותם תשדירי תעמולה שאנחנו רואים בערבים, מתנגנים במשך חודש, חודש וחצי לפני כן. כבר אין הפתעה, כבר אין התרגשות לחכות אין את החשיפה הגדולה, אין את מדורת השבט שכולם צופים בזה בו זמנית, במידה והסרטון שלך היה טוב, הוא רץ בוואטסאפים ברגע שהוא יוצא. כן, ישראל, אתם מה, ממחזרים סרטונים שיצאו כבר ברשתות וכדי למלא זמן אוויר בטלוויזיה? במסגרת... בשבילנו זמן מסך זה מתנה. זאת אומרת, אנחנו מרגישים שאם יש הזדמנות ממוסדת, מסודרת, בוא תגיד מה אתה רוצה להגיד, למרות שזה מוגבל לדקה, דקה וחצי, יש אולי רצועות קצת יותר ארוכות. בכל אופן, זה משהו ש... לא יזמנו את תשדירי הבחירות, אבל... אבל זה מצדיק את זה? אני מסתכל רגע על האינטרס של המפלגה. אני חושב שכן. אני גם אגיד לך משהו שמאוד משמעותי בקמפיין. הקמפיין של יהדות התורה פונה לציבור החרדי, שלא במפתיע. זה רוב ככל המצביעים. אין לו טלוויזיה. נכון. ואני באופן אישי, למשל, גדלתי בבית נטול טלוויזיה, ברוך השם, תודה להוריי. וכן דאגתי לצפות בתשדירי הבחירות. וואלה? איך? משהו כזה ש... לא היו טלפונים, סמארטפונים. לשכנים, כן, לא היה כלום. אבל זה היה משהו כזה שכן היית יודע. אני זוכר תשדירי בחירות בתור ילדות שמלווים אותי עד היום, אבל האדם החרדי, שהוא יודע שהמפלגה פונה אליו, נהנה מאוד לראות, או אפילו בוחן, לבדוק איך המפלגה מדברת עם הציבור הכללי. עם הציבור החילוני, אמרתי פעם לרב משה גפני, שאתה מתראיין לרינה מצליח או לרזי ברקאי, תחשוב על החרדי ששומע את זה. אתה מדבר אליו, הוא רוצה לראות איך אתה מתמודד בזירה האחרת, בזירה הפחות מוכרת לו. לא כדאי דווקא כשהוא מדבר אל תקשורת חילונית כמו לרינה מצליח, שדווקא ידבר לציבור החילוני ולא לציבור החרדי? הוא מדבר לציבור החילוני, אבל האוזן החרדית או העיניים החרדיות בוחנות איך הוא מדבר לציבור החילוני. הוא לא יביא את הציבור החילוני לקלפיות, הוא יודע את זה שלו, כולנו יודעים את זה שלו. ולכן אני חושב שגם הצופה, זאת אומרת, אנחנו מכינים תשדירים שהם מוכנים ומיועדים לעין חילונית, לעין של צופה טלוויזיה. אבל אנחנו יודעים שגם הציבור החרדי, בטח היום כשלכל אחד יש וואטסאפ ואפשרויות לראות את זה, כן, יש סרטונים שמיועדים ספציפית לתשדירי הבחירות לטלוויזיה. נתן, סליחה לשאלה, אבל קשה להיות דובר מרץ בימים האלה, נכון? היו לי ימים קלים יותר. אוקיי, ספר לנו איך זה הולך. אתם בתקופה של שמרץ נמצאת פעם מתחת לאחוז החסימה, פעם מעל אחוז החסימה, התבטאויות כאלה ואחרות, כל מיני מיני שעוריות, ואתה צריך בעצם לחבות שריפות. דבר ראשון, יש לציין שברוב הסקרים אנחנו עדיין מעל אחוז החסימה. היו 114 סקרים במערכת בבחירות הזאת. בשלושה, בשבוע האחרון לא עברנו, גם זה מתוך 8 שנעשו. כן, הדברים האלה לא קלים, אבל אלה דברים שקורים במהלך קמפיין. ולמעשה, אתמול היה לנו מקרה חירום, כביכול, ברגע שיצא אותו ציטוט של ריידה. כן, תכף נדבר על זה, לפני שנגיע לסיפור הזה. אני רוצה לשאול אותך, דווקא בגלל המצב של מרץ בסקרים, מה בעיניך יותר נכון לעשות בתקופה הזאת?
קמפיין גוואלד כדי לעורר את הסנטימנט של הבוחרים של מרץ, או דווקא לשדר, אנחנו עוברים את אחוז החסימה, אנחנו בטוחים בעצמנו, ולהמשיך בקמפיין רגיל. תראה, תחילה אני חייל של הקמפיין, בתור הדובר. ההחלטות על האם אנחנו הולכים על קמפיין מסוג זה או אחר, או בין אם קמפיין שכל כולו לעורר רגשות מעבר אצל הצופים, על ידי הזכרה של דמויות מכובדות שהיו במרץ והחוקים שעשינו, בסופו של יום אני חייל שמשדר את המסר שנקבע מעליי. מה אני חושב? אני חושב שבסופו של יום למרץ יש קהל מאוד יציב. והשילוב של מה שאנחנו נצטרך לעשות בשבועיים, שלושה שנותרו עד הבחירות, הוא גם שילוב של להזכיר טוב מאוד למצביעים שלנו מה אתם יכולים לאבד במידה ואתם מאבדים את מרץ, וגם להזכיר שזה מצב שלא פעם ראשונה שנתקלנו בו, ולכן אנחנו מיומנים במצב הזה, ואנחנו מאמינים שיש היום עדיין את מלוא הסיכויים שאנחנו ניכנס לכנסת הבאה. ישראל, אני מניח שראית את סרטון הכלב לפני שהוא יצא לאוויר העולם. בוא נראה רגע קטע ממנו ואז נמשיך. ברק מצווה, או בתרגום חופשי, נביחת מצווה, וכן, זה מה שאתם חושבים. בבגץ, זה יהודי. וגם זה יהודי. והוא, ברור, סבתא שלו הייתה רב. בטח שהוא יהודי. וגם זה, וגם זה, וגם זה, וגם זה. רק יהדות התורה תשמור על היהדות שלך, של הילדים שלך ושל הנכדים שלך. טוב, מאיר, בוא נספר גם על היחוס המשפחתי שלך, אתה אחיו של ידידיה מאיר. כשאתה ראית את הסרטון הזה לפני שהוא יצא לאוויר, מה חשבת? חשבתי שהוא יהיה סרטון מדובר, לא חשבתי שעד כדי כך, ואני אומר את זה בשמחה. זה חלומו של כל... לא היה קמפיין למפלגה עד אז. זאת אומרת, יומיים לפני לא היינו בקמפיין, ואמרנו, מה הסרטון שאיתו אנחנו עולים? יש לנו כמה סרטונים שחלקם עדיין לא יצאו, ואמרנו, אולי אם זה נכון לפתוח. יום קודם הגיעה החלטת בגץ. זאת אומרת, האווירה הייתה שבגץ כנראה כן הולך לכפות את עמדתו על הציבור, ונצטרך להתייחס לזה. אבל היא הגיעה בכל רעש גדול. היית מעורב גם אבל בחנת הסרטון הזה כמנהל מחלקת הדיגיטל של יהדות התורה? מודה באשמה. מודה באשמה. בגאווה גדולה. אני אגיד לך, תשמע, הסרטון הזה בשעתיים, שלוש, ארבע, אפילו חמש שעות, לא עשה כלום. אף אחד לא דיבר עליו. קיבלנו מתנה, יאיר לפיד העלה את הטוויטר שלו, וכתב שזה בדיוק הרי מה שאבא שלו סיפר לו, שבכניסה לגטו בבודפסט, אמרו שאין כניסה ל... הוא דיבר אפילו על הפרלמנט בהונגריה. לא זוכר בדיוק איפה שם, היה כתוב אין כניסה ליהודים. ליהודים בכלבים. השאלה באמת, אם אתה... אם אין פה איזה סוג של פרובוקציה נמוכה, או אפילו להשתמש בסוג של, אתה יודע, השוואה מאוד מגוחכת. ממש ממש לא. רגע, הפרשנות לסרטון הזה שמורה לי לא פחות מיאיר לפיד. הסרטון הזה מבוסס על סיפור אמיתי. הוא לא רק קטנה. אבל חריג וקיצוני. הוא לא... ישראל, חריג וקיצוני. ממש לא חריג. ממש לא חריג. רגע, יש לי שאלה לך, לכל צופה, וכמובן גם ליאיר לפיד. מי משווה בני אדם, יהודים, לכלבים? מי שחוגג להם בר מצווה, או מי שמנסה למחות על זה, או להגיע את הכאב על כך? אבל לקחתם אירוע, שאתה יודע, בדקו את האירוע הזה, זה היה אירוע היחיד, שלא מייצג שום דבר, וממנו הפכתם שלכאורה רפורמים, אתה יודע, הם חוגגים בר מצווה לכלבים. אין בעיה, אני שמח לדעת שאירוע יחיד, אני לא חושב שזה אירוע יחיד, גם בדקתי את זה אחרת. זה לא אירוע יחיד. אני שמח לדעת שאירוע יחיד שקורה, ואם מישהו יוצא איתו בראש, בכל רעש גדול, מזעזע את התקשורת. מהחוויה שלי כאדם חרדי, אירוע יחיד הוא אייטם, אירוע יחיד הוא מייצג. לא היה לך ספק אחרי שהסרטון הזה עורר שעוריה, לא היה לך איזשהו ספק. מהכיוון הדתי. אני יכול להגיד לך בגילוי לב? כן. יש שם פוטושופ של כלב עם תפילין, אני מצטער עליו. למה? כי כלב לא צריך להיות, גם כשאני רוצה לעשות פרודיה לבר מצווה רפורמית, אני לא רוצה להראות את זה. אני גם לא מראה, גם כשאני מדבר עם הציבור החרדי, על הסתה למשל, על הציבור החילון, על הציבור שלנו, אני לא אצטט כל אמרה שמישהו כתב על הרב קנייבסקי או משהו כזה. אוקיי. כן, זה משהו, אני חושב שהסרטון עצמו מוצלח מאוד, והתוצאה טובה. כן. טוב, נתן, בוא נעבור למשהו אחר בעניין שלכם. התגובה של ניצן הורוביץ להחלטת בית הדין הבינלאומי באג לחקור את ישראל בגין פשעי מלחמה. בוא נראה קטע מרעיון שלו בערוץ 13 במוצאי שבת האחרונה. גם בצוק איתן, אמרנו, יש דברים שלא היה צריך לעשות, והייתה שם פגיעה כל כך מסיבית באוכלוסייה אזרחית שבית הדין רוצה לבדוק. עכשיו, אני אומר, אני נגד אומרים לי, אתם רוצים שישראל תבוא, אני לא רוצה שישראל תבוא להג, אני לא רוצה את המעמד הזה, אבל ישראל צריכה גם, יש לה אחריות.
טוב, אז קודם כל לשאול אותך, אני כשראיתי את זה ושמעתי על זה, זה עורר איזה סוג של מאומה, התלבטתי ביני לבין עצמי אם זה משהו מתוכנן או פליטת פה, אחר כך הבנתי שזה משהו מתוכנן. זה משהו שבעיניך לא גורם נזק לקמפיין? דבר ראשון, אני צריך להגיד בהקשר הזה, אני בעצמי הייתי לוחם במגלן. לחמתי המון בעזה, שירתי במלחמת לבנון השנייה ב-2006, היו לי שני אחים ששירתו בצוק איתן בתוך עזה, אחד מפי שריון ועוד אחד לוחם בגולני. במפלגה שלי היום יש את יאיר גולן, שערך את התחקיר הצהלי לגבי כל הטעויות שקרו במהלך צוק איתן. עד רבה. מרץ לא ססה שישראל תחקר בבתי דין בינלאומיים, וגם אני לא כבן אדם שהאחים שלו היו בסיטואציה הזאת, והוא עצמו היה בסיטואציות כאלה. אבל בסופו של יום מרץ התריעה הרבה מאוד שנים, שההתעלמות מהתהליך המדיני וההמשך הבנייה בהתנחלויות יובילו את ישראל למצבים כאלה. למעשה הטיעון של ניצן בדיוק בנקודה הזו היה גם כן לא שהוא שמח שיש לחקור את חיילי צהל, אלא שרק התחלה של תהליך מדיני הייתה מונעת את החקירות האלה. הוא לא חושב שיש קשר בין בין התנהלות של חיילי צהל לחקירה. אבל ראית בסוף איך זה יצא. יש קשר בין... נתן, אבל ראית בסוף איך זה יצא. נכון, ראית איך זה יצא, וזה יצא עם מסר שהוא כביכול, אנחנו עומדים עכשיו מול מערכת פוליטית, אני לא רוצה להגיד אנטישמית, כי אני חושב שזה מוטעה להגיד אנטישמית, אבל מערכת פוליטית של בית הדין הבינלאומי בהאג, שהיא נגד ישראל, והוא משרת את הנרטיב שלהם. נכון, אבל אנחנו לא משרתים את הנרטיב של עצמנו. זה בדיוק מה שמרץ תמיד אמרה. מרץ לא אמרה פעם אחת שחיילי צהל הם פושעי מלחמה, וגם ניצן לא אמר את זה. הוא אמר שהחקירה מגיעה אך ורק מכיוון שאנחנו מתנהלים בעצלתיים מול הפלסטינים, שאנחנו מקפיאים תהליך ואנחנו מתעלמים מהשואה הבריאותית שמתרחשת עכשיו בעזה, ומהגטופיקיזציה של המקום הזה, ומהצרות הצורות שיש ברשות הפלסטינים. אבל אני רוצה לשאול אותך בשורה התחתונה, בגלל שמרץ נמצאת בסוג של משבר, כן תעבור את אחוז החסימה, לא תעבור את אחוז החסימה. הסיפור הזה, האישו הזה של בית הדין הבינלאומי באג, זה משהו שתורם לקמפיין שלכם? או שחשבת שאולי בדיעבד זה גרם נזק? חד וחלק זה תורם לקמפיין שלנו מהמקום הבודד, שבעקבות אותה אמירה בימים האחרונים, ניצן, תמי, יאיר ואיסאווי וחברי הרשימה הציפו את כלי התקשורת ודיברו הרבה מאוד, ולא זו בלבד שזכו גם להבהיר בדיוק את הדברים, מכיוון שכמו שאמרת אתה, גם המסגור צורם לאוזנם של חלק מהאנשים, אלא גם זכו לאחר מכן להבהיר שזה בדיוק הנקודה, שבגלל אסור לנו לאבד את מרץ. ישראל, אתה יכול להבין את מה שהוא מסביר על העמדה של ניצן הורוביץ בעניין הזה? אתה כיועץ תקשורת. קשה לי, כיועץ, אז גם כחבר פה לשידור, מילים כמו שואה בריאותית, גטאות בעזה אולי זה משהו אחר, יש שם איזושהי צפיפות שאפשר אולי להשתמש במילים האלה. אני לא חושב שזה ישרת את מרץ במצב שלה. אני כן חושב שיש משהו שכן יכול מאוד לשרת את מרץ. שבוע של שבועיים לפני הבחירות, עם סקרים שהם לא עוברים את אחוז החסימה, זה רק מחזק אותם. כן. היינו בסרט הזה. למה? בגלל הגוואלד? לא, מרץ זה מפלגה עם קהל בית מאוד מאוד חזק. יש שיקולים לכל מיני מצביעים משמאל, ככה אני מבין, שהם מחשבים כל מיני קונסטלציות פוליטיות. אני פגשתי מצביעת מרץ שנים, שבעבר, בתחילת מערכות הבחירות האלה, הסביר לי למה היא מצביעה לבני גנץ. ולעיר לפיד, אמרתי לה, אבל את שמאלנית מובהקת, איך את מוותרת על זה? יש פה הזדמנות להחליף את נתניהו. אז אותה מצביעת מרץ, נתן וחבריו צריכים להגיד לה, תקשיבי, כבר היינו בסרט הזה. יכול להיות, אנחנו בעד להחליף את נתניהו. טוב, אתה עכשיו תרף מחליף את התפקיד, נתן בתפקיד, אבל נגיע גם לפינה הזאת. אבל עזבו אתכם מהחישובים, תצביעו למה שאתם מאמינים. אוקיי. ויש קהל מאוד גדול, לצערי, שמאמין במה שנתן אומר פה. בוא נדבר על עוד מיני שעוריה, הפעם בכיכובו של חבר הכנסת פינדרוץ מהמפלגה שלך. בואו נראה קטע ונדבר עליו מיד. השאלה, מתעממות, למה אתם לא מקבלים את מתווה ניסים? אם המשמעות בסוף של מתווה ניסים, זה שמישהו שעל פי התפיסה שלי, ולא רק שלי, אלא של גורמי ההלכה, ייכנס גוי לקרב ישראל ויהיה לו תעודה שהוא יהודי, כי זה המשמעות, זה לא איזה משחק מילים, מתווה ניסים, נתפשר. אני לא מוכן להתפשר אפילו על שיקסה אחת או גוי אחד שייכנס בקרב ישראל, בגלל, כן, רוצה להיות נחמד ולהעיב את היהדות על, ולהיות פלורליסט ונחמד. זה לא יקרה. אני לא יתיר, לא, היא לא, היא שיקסה, היא גויה. כי היא מתגיירה גיור צהלי, היא לא יהודיה. טוב, זה גורם נזק, נכון? כן, מחמיא לי שאתה אומר מי נשאר אוריה. טוב, אני לא רציתי להרחיץ אותך, אתה יודע, בכל זאת אתה גורם נזק ליהדות התורה, דבר כזה. גם בקרב אפילו הציבור הימני חרדי, נגיד. אני לא חושב שאדם חרדי נבהל מעמדות
סביב שאלות הלכתיות של גיורים, אם מישהו יגדיר את זה באמונה הלכתי כזה או אחר, או בשפה למדנית. אז במה זה כן גורם נזק בעיניך? אני אגיד לך מה שיצחק פינדרוס עצמו אמר על הסרטון הזה. לא הייתי צריך להשתמש במילים האלה, גם לא הייתי צריך להגיד את זה. יש פה מין איזשהו עירוב רשויות. יש את השאלה של גיור רפורמי שחדרה אלינו ונכפתה עלינו, שרוב הציבור החילוני, יש מונח שאני מאוד אוהב, חילוני אורתודוקסי. חילוני שהוא לא שומר תורה מצוות, שהוא נזקק לשירותי דת, הוא לא מחפש משהו שהוא המצאה של שירותי דת. אני מדבר על קבורה, על חופה וקידושין, גם על גיור. אז אתה יודע מה, בוא תספר לנו, כשאתה יושב, איפה שאתה יושב, אני לא יודע אם זה היה במתי הבחירות של יהדות התורה, והסיפור הזה מתפרסם, גם בגלס, גם בוויינט, אתה תופס את הראש, או שאתה... מה אתה בדיוק עושה? השאלה ששאלתי את עצמי, זה חבר כנסת מינדרוס, שאני מאוד מאוד אוהב אותו גם באופן אישי, לא רק באופן מקצועי, הוא בעיניי רטוריקן מעולה. אני לא חושב שיש עוד מישהו במשכן הזה בכנסת שיכול לרתק מדינה שלמה לפיליבסטר של שעתיים. ואני אומר, איך להזזל המילה שיקסן קצת בלקסיקון של רטוריקן כזה? אוקיי. זה משהו מה... הוא גם תלמיד חכם, אגב. כן, אגב, איך מתקנים את זה? אתה מבין שזה טעות? איך מתקנים? לא היינו צריכים לעשות כלום. פינדרוס ביכולת הרטורית שלו תיקן את זה בראיון בערוץ 13, אחרי זה שהוא הסביר את זה גם בהודעות שהוא הציב, ובערוץ 12, בכל במה אפשרית, תביאו אותו לפה, גם אגיד את זה פה. כן. לא, הייתי צריך להתנסח בצורה כזאת, הוא לא צריך אותי כדי שאני אגיד את זה. כן, אז... אבל החומרה ההלכתית מבחינתו על גרים ואיך זה צריך להתנהל, בטח בנושא של גיור רפורמי, לא נזוז ימין או שמאלה, לא משנה כמה זה פוליטיקלי קורקט או לא. אנחנו לא חושבים שמי שעבר גיור רפורמי. כן. הוא יהודי. לא חושבים שהוא כלב, ליהודי הוא לא. אז זהו, עוד הקלה בקמפיין מרץ, אתמול ההתבטאות של מספר 4 ברשימה, ג'דה רינאוי זועבי, בנושא חוקים נגד אמרה ללהט"בים. בואו נראה קטע ברעיון שלה בשפה הערבית, ואת הגלגולים שזה אחר כך היה צריך לעבור. ده بصير تصويت انت مع او ضد يعني بيجي بيحكوا لك كيف علاج تصويت مثلا لقضيه علاج المثليين اللي طرح وصار عليه الخلاف الى اخره يعني سأمتنع. انا ما كنتش بتصرف زي اعضاء المشتركه وبصوت مع لانه انا كمان دور انا بنت المجتمع العربي انا بنت يعني بتراعي مشاعر المجتمع العربي وبتصوتكم كده بالطبع اكيد لانه انا بنت هذا المجتمع طيب ناتان سبرانو ما اسيم بزمان ايمت כשאתם מבינים שיש פה תקלה חמורה, בטח במפלגה כמו במרץ. בזמן אמת, דבר ראשון צריך לברר שבאמת הדברים נאמרו. אנחנו ראינו ציוץ של עיתונאי, רצינו ללכת לבדוק את הדברים כאמורם. במקרה אני דובר את השפה, הקשבנו לקליפ, הדברים נאמרו. מה שראינו עכשיו בדיוק. נכון. באותה נקודה הרמנו טלפון לריידה. ריידה... ישר הבהירה לנו שמדובר בטעות, אנחנו שוחחנו איתה מספר פעמים, גם לפני שהיא שוריינה, גם במהלך ההצהרה שלה, כשהיא נכנסה לפוליטיקה, היא אמרה שהיא כאן לקדם את הזכויות של כולם, ערבים, להט"בים, נשים, כולם. לאחר הדבר הזה אנחנו מבינים בעצם שאם הגברת מודה שהיא טועה ורוצה להבהיר את הדברים, ישר הוצאנו את הסרטונים. אז רגע, אם אתה מדבר על סרטונים, בואו נראה באמת את הסרטון, ככה, מה שנקרא, ברקע, הקיר הלבן, סרטון קצת מוזר. בואו נראה רגע את ההתנצלות שלה עכשיו בשפה העברית. אני דוגלת בקידום זכויות אדם מכל קבוצה ומגדר על פי ערכי מרץ ודרכם. מרץ היא מפלגת זכויות אדם, ודוגלת בשוויון בין ערבים, נשים, להט"בים בכל קבוצה בחברה הישראלית. אני פונה אל כל מי שנפגע ומדגישה כי אתמוך כמו כל חבריי במרץ בכל הצעת חוק שתקדם שוויון לקהילת הלהט"בים. מרץ היא הבית של השוויון, הצדק וזכויות אדם לכל אזרח בישראל. זה נשמע כמעט כהודעה תחת איום, ההתנצלות הזאת. חסר את העיתון של גלעד שליט ליד בשביל להתאים את התמונה. כן, זו הייתה תגובה לא טובה. אנחנו מיד בעקבות זה התעשתנו, שלחנו צוות מסודר אליה הביתה, שיצלם את זה עם תאורה כמו שצריך, ובשפה הערבית, מכיוון שהבנו שיש חשיבות נוספת לכך שזה יאמר בשפה הערבית. נכון? הטעות הזו, כולל הסרטון שלאחר מכן צולם, כולם נובעים מחוסר ניסיון תקשורתי בעצם, של מועמדת חדשה לחלוטין. הצורה שהגענו לזה הייתה מאוד אגרסיבית. 100% מהרשימה שלנו, מהמועמדים, הוציאו ישר הודעות שמבהירות שלחלוטין התמיכה שלנו בחוקים שיקדמו את הלהט"ב היא מלאה, כולל ריידה, ואנחנו לא חושבים שיש איזשהו סרט שבו מישהו מאמין שחבר כנסת במרץ בסופו של יום יגיע לכנסת ויצביע נגד חוקי הלהט"ב. כן. לכן... אני אנסה עכשיו לאתגר את שניכם ולבקש מכם רגע להתחלף בתפקידים.
ישראל, אתה לצורך העניין, לא תאמין, אתה נכנס עכשיו לרחוב בתל אביב, למטה הבחירות של מרד, שם בדרום תל אביב, המסגר, נכון? ליד רחוב המסגר? עברנו ליוקנעם. יוקנעם. יש חנייה? יוקנעם, יוקנעם העיר. אוקיי. יוקנעם תל אביב. יוקנעם תל אביב. Okay. אתה עכשיו דובר מפלגת מרץ, אתה יכול להישאר עם הכיפה השחורה, הכל בסדר. יש משהו שאתה היית עושה כדי לתת להם איזושהי יצא, כדי להציל את מרץ בבחירות הקרובות? אני חושב שהתחלתי לומר את זה קודם, יש למרץ קהילה, לא הקהילה הלהט"בית, אני מתכוון קהילה, זו מפלגה מאוד מאוד ממוסדת, שהמנדטים שלה מאוד חזקים. אנחנו רואים מפלגות גדולות, קח לדוגמה את בנט, שלפני שנייה וחצי היה 20 מנדטים בסקרים. אני דואג לו, לא רק שעל מספר חד ספרתי, אפילו יותר נמוך מזה. מרץ היא לא מפלגה של טרנד. היא לא מפלגה שאם יש איזשהו תרחיש פוליטי כזה או אחר, אני מאמין במה שאני אומר, לא רק אומר את זה של חבר. רוצו על המסר הזה. לא, היא לא מפלגה שמתאימה למי שבשלוש מערכות הבחירות האחרונות, או 4-5, כל פעם שם פתק אחר. יש בסיס מאוד מאוד חזק של 5-6 מנדטים, שאפשר לשמר אותם. אז מה הם צריכים לעשות, ישראל? אני מרצניק, אני אומר את זה בהגייה החרדית. אני שסניק, אתה יודע מה זה? מה אכפת לי? אתה מספר לי מי 4-5 ברשימה שלי? אני שסניק, אתה רוצה אריה דרי, תחליף אותו באלי ישי, מי שאתה רוצה. אני שסניק, אני דתי, אני שסניק. אני מרצניק, זה לא קשור, זו תחושת זהות. אני מאוד נהנה למשל מהקמפיין של מרץ, נתן גם מחמות שיש, לא משחקים שם הצבעים בכלל. כשאני רואה שלט ירוק עם לבן, אני יודע, זה מרץ לפני שאני קורא בכלל. אין מה לשחק עם זה. אני גם לא, אני באמת לא חושב שהם לא יעברו את אחוז החסימה. הם יעברו. כן. אבל זה המסר שצריך להיות למצביע של מרץ. אתה פה, כי אתה מצביע לנו, זה חלק מהדת שלך. אני לא יודע איך להגיד למצביע פוטנציאלי של מרץ, אתה דתי. אבל תנסו לשייך את זה, את השייכות החברתית, לחזק אותה הרבה יותר. בלי קהלים חדשים, בלי כלום, זה לא מעניין אותנו בכלל. אוקיי, נתן, עכשיו, אתה יודע, יש כמה קולות של יהדות התורה שבורחים לציונות הדתית של סמוטריץ' בגלל הגוון החרדלי שלה. מה הצעה שאתה יכול לתת ליהדות התורה כדי לשמור על השמונה מנדטים שלה? רחוב כהנמן בבני ברק אנחנו נמצאים. כהנמן בבני ברק. דבר ראשון, אני רוצה להחמיא לישראל. אני חושב שהתשדיר שלהם מלפני כמה ימים, שבו הם לקחו את התחקיר של נתב"ג, של לוקה. רגע, אנחנו יכולים לראות את זה? יש לנו זמן לראות את זה? כן, בואו נראה את התשדיר של יהדות התורה. אין לנו, טוב, תמשיך. אני חושב שעצם העובדה שהם לקחו אותו ונכסו אותו לעצמם, זה לא קצר מגאונות, זה מבריק. זה בעצם לבוא לבוחר ולהראות, שמע, אדוני, אתה תבחר בנו, אתה תקבל אותנו, אנחנו נהיה נוכחים בחיים שלך, זה משהו שחסר. אז אתה יודע מה, אם כבר פרגנת לו, בואו נצפה. מצוין. כל יום שאני בא לראות את טיסות החילוץ שהוגדרו משימה לאומית, בין 2/3 ל-80% הם חרדים. בשבילם יש מי שעובד. טוב, לפני שמסיימים, כל אחד ממש במשפט, עם איזה פוליטיקאו היה רוצה לעבוד בחייו? פנטזיה, ישראל. הייתי אומר לך דוגמה של פוליטיקאי חרדי, אבל אני אלך דווקא מהפוליטיקה הלא חרדית, יריב לוין. יריב לוין. צופה בנו, תחטוף אותי. כן. נתן? אני חושב שדווקא נתניהו, כמובן, זה יכול להיות בית ספר מדהים לתקשורת. מה שהוא יודע, אני בחיים לא אלמד. אוקיי. טוב, חברים, אני מאוד שמח שהייתם פה. תודה לנתן דובלין, דובר מרץ, ולישראל מאיר, דובר חבר כנסת אליהו ברוכי, וחבר צוות הקמפיין של יהדות התורה. זהו זה, אנחנו סיימנו. תודה שצפיתם בנו. אפשר לחזור ולראות אותנו בכל זמן שתרצו באתר ערוץ כנסת, וגם לצפות בנו ובתכנים נוספים בפייסבוק, טוויטר, טלגרם, אינסטגרם, בכל מקום. אנחנו נפגש כאן שוב בשבוע הבא עם עוד תוכנית של הספינרים. להתראות. שרו לשבת. עוד רואים אותנו.